היום אני פה בכדי לדבר איתכם על חתונות ביזריות. לא, אני לא מתכוונת לחתונה שבהם הקלה יוצאת מתוך חד קרן, מלא דובונה אכפת לי וסירה של סושי מסביבה, אלא אני מדברת על אנשים שפחות התעניינו להתחתן עם, איך קוראים לזה בעברית, בן אנוש. מכירים את זה שכשאנחנו אוכלים משהו ממש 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 טעים, יוצא לנו להגיד שוואלה, הייתי מוכנה להתחתן עם ההמבורגר או הפיצה הזאת שגורמת לנו לרייר באותו רגע. כמובן שהאמירה מהסוג הזה היא תמיד בגדר חלום לא מושג ואפילו די מצחיק, אבל מתברר שלעומתנו יש מישהי מעבר לים שלא חשבה שזה יהיה צעד מוזר להישבע אמונים לפיצה. לא ממש ברור מי זו האישה הזו. הצלמת שצילמה את החתונה מספרת שהכלה מצאה את צמלת הכלה של סבתא שלה וחשבה לעצמה שזה יהיה רעיון נחמד ומשעשע להתחתן עם הפיצה האהובה עליה. ועוד אחת שלקחה את החתונה שלה לאזור קצת מוזר היא קרול. בגיל 40 קרול התאהבה והתחתנה עם תחנת הרכבת סנטה-פה שנקראת דיאדרה. I like trains. תחנת הרכבת ממוקמת 45 דקות נסיעה ממקום עבודתה, ועדיין היא מוצאת את הזמן לנסוע ולבלות איתה זמן איכות בכל יום. איך אתם שואלים ילדים? על ידי הישענות וליטוף אחד מקירותיה של התחנה. סיפור אחרון ודי, אמא מקבת בת ה-31 מתארת את מערכת יחסיה עם טים כך. מעולם לא התחברתי לאף אחד כמו שאני מתחברת לטים. אני מאוהבת ואני רוצה להתחתן איתו. לכאורה עד כאן הכל נשמע ממש נורמטיבי לחלוטין, עד שנזכרים שהאדם הוא עץ השדה, עם שורשים ועלים וענפים וגזע. אמא אמרה שנמאס לה שליבה נשבר עקב מערכות יחסים רגילות, אז היא פשוט החליטה לנסות עצים. טריוויאלי, הגיוני, כן? אמא טענה שהיא נפגשת עם טים 4 פעמים בשבוע, אבל לא תמיד הם מקיימים יחסים ביניהם, כן? לפעמים היא פשוט יושבת לידו ומדברת כדי להעביר את הזמן. כל אחר.